ל"ג בעומר איזו הזדמנות מדהימה להתמיר, לשנות מצב צבירה, להגיד שלום לפחדים שלנו ולספקות שלנו ולכל האמונות המגבילות שמשאירות אותנו ומעכבות אותנו. ממש, תראו, זה כוח לא מובן מאליו שהאש הזאת יוצרת כל כך הרבה אור, להכניס המון המון אור לתוך השמחה שלנו והתשוקה שלנו והחלומות שלנו. ל"ג בעומר 2011, הכל אפשרי.